החיים היו טובים, לא התלוננתי. אבל אתם יודעים איך זה. גם כשיש לך הרבה, אם דבר אחד חשוב חסר, אתה מרגיש שאין לך שום דבר. פיקחו עין לדוגמה על הברנס הזה. הברון היינריך רומנוב הידוע ולא תמיד לטוב. אדם נשוא פנים ורב מעלה. בריאה שרק השד יודע באילו דרכים אפלות רכשה את התואר. אלא שערירי הוא. להתרבות הוא לא הצליח. ולא שלא ניסה. בכל דרך ניסה. אבל הוא, מבחינה אבולוציונית, מבוי סתום. במר ליבו החליט להשיג לעצמו ילד. אמנם פשרה עשה בנפשו, שלא יהיה זה יורש ביולוגי, אבל הלב לחש שיוכל לגדל אותו תחת כנפיו, ובחינוך נבון ואינטנסיבי יימסך ברוקב דם סוסים ונשק. והוא השיג. ילד שלחד אותו ברשתו ממבט ראשון, עולל תמים שאין דופי בעבריו, שננטש בין יומו על מדרגות בית יתומים בעל מוניטין. אם היו לברון אי פעם ימים מאושרים, הרי שאלו בהם הגיע התינוק לביתו, היו ודאי הימים המאושרים בחייו עד כה. אני באותה עת חייתי את חיי, בלש בשיא תפארתו המקצועית והחברתית. הסתובבנו במעמדים חברתיים דומים. התמחיתי בחקירות בינלאומיות, מציאת נעדרים, נוכלים לבני צווארון שנמלטו מעבר לים. אמרו עליי אז שאין בלש מהימן כמוני. אלה היו ימים של להיות בלש אגון ומקצועי היה עיסוק המכבדת בעליו. אבל גם בחיי היה חוסר כואב שפגם בתקושת ההצלחה שאמורה לסגשג בנסיבות שכאלה. הייתי בודד. אני מודה שיותר משמץ קנאה אחז במסתרי ליבי כשראיתי את חייו שלא מתמלאים בתוכן אנושי שכזה. והילד? כבר מגיל צעיר ראו הכל שמדובר בילד בעל פוטנציאל חסר גבולות. ברור היה לכולם שתחת הפטרונות הקפדנית והקשוחה של הברון רומנוב יגיע הילד לגדולות. אלא שהגורל חשב אחרת. הילד נעלם, נחטף. הברון פנה כמובן למשטרה ולאינטרפול, אבל אלה העלו רק פיסת מידע אחת. אחת השכנות הבחינה בזמן המשוער של החטיפה במכונית ארוכה שמיירה להסתלק מזירת הפשע. זהו, קצה חוט זעיר וחלוש. שום דרישת כופר לא הגיע, שום עוד חיים, ואף הישג ממשי לא הושג. שוב, מבוי סתום לברון. לאחר מפח נפש מתמשך, הוא פנה אליי, דוקטור פיליפ מילר. פתחתי במסע החיפושים אחר הלימוזינה. כל אותו זמן הטרידה את מנוחתי המחשבה מדוע לא הוצגה דרישת כופר. מניע החטיפה לא היה ברור. הדבר נמשך זמן רב, אבל הברון לא הרים ידיים ונחישותו לא נסדקה. אני כמעט ונואשתי. כשאתה מסתובב בעולם זמן רב כל כך לבדך, אתה מרגיש ביתר שאת את הבדידות. אבל החיים פתיחו בי הפתעה.
במעלה גרם המדרגות היא ניצבה. קפאתי במקומי. והן נעלמו, אולי לנצח. שניות אחר כך רגליי פתחו במרוצה לכיוון שער הגן, ושם ראיתי את מה ששינה את חיי. נערתי נכנסה ללימוזינה כמו זאת שחקוקה כבר במוחי. ידעתי שמצאתי אותו. נסעתי בעקבותיה ומצאתי עצמי ניצב מול חצר ביתה. הראש וההיגיון ביקשו את הילד והשבתו לברון, אבל הלב, כן הלב, הוא ביקש רק את פניה. והיא סיפרה לי הכל. הילד היה שלה. בטירוף של רגע הניחה אותו שם, על מדרגות בית היתומים, וכמה ימים אחר כך התחרתה. היא עקבה אחריו מאז, ידעה שלקבל אותו חזרה לא תצליח, כך שנאלצה להציב לעצמה בכוח את מה שגזל ממנה הטירוף. באותו ערב אחזו בי השדים. הייתי צריך לטלפן אל הברון לצורך הדין בחשבון השבועי המוסכם, ולא ידעתי את נפשי. הברון היינריך רומנו ענה לי בקולו העמוק, קול שיכה בי בסיוטים שוב ושוב. יש בידך תוצאות לדווח? לא, צר לי, רק דיווח שבועי שגרתי, אמרתי. Thank you.